Shalom bracha, chaverim yekarim. I wanted to let you know that the Kimcha, the PeSach, food distribution to the poor and precious Jews in Eretz Yisrael was a big success. Oh Hashem, we reached thousands and thousands of people, helping countless people with their chag. The overwhelming majority of the people were Talmidei Chachamim, Avrichim and Kollel. Some were very well-known people, Baruch Hashem. And it's really amazing that Hashem has given us the ability to be the vessel with your help to help all of these people. I believe we've reached somewhere in the neighborhood around 4,500 people that are eating thanks to your donations and the Mesirut Nefesh of the entire team at Bezot Hashem. I want to first and foremost thank every single one of you that has donated to the campaign. As you see from the goals of the campaign to what we actually did, and we talked about lectures, we didn't reach our goals, but it's not too late. It's the middle of the night right now, and I'm still getting phone calls and messages of different people that we were not able to reach. And we're doing our best, we're still sending, we're still helping, and if it's not going to be there in time for the holiday itself, the Seder, we're going to try to help during the Chol HaMoed. So please, it's not too late. If you have it in your heart and you have the ability to still donate to the campaign, please do. There's a lot of people to help, and there's nothing better than helping someone that has committed their life to not only following the Torah, but learning it day and night. There's other Shem, each and every single one of you will have the merit to join this campaign, to add to whatever you are able to do, to share it with your friends, and have all of these merits bring you shefa v'aslacha, chayim arukim, shlemim, mileim Torah, mitzvot, gmilut chasadim, all of the blessings of the Torah, with parnasah, with children if you don't have any, or if you want more, with marriage, a zivug, all of the good blessings of the Torah, good health, which all of us need. So please, find it in your heart to try to do whatever you can. There's a lot of people to help, and Bezot Hashem, we're trying to reach every single one of them. Thank you again for everything, and Bezot Hashem, we'll have much more good news coming soon. Here you'll see some more of what we were able to achieve together. Thanks. כעת נוכל לראות חלק מהפעילות הקדושה של ארגון בעזרת השם, שדואג ודאג לחלוקות של קמחא דפסחא ליותר מ-1,000 משפחות בארץ הקודש, על ידי הפעילים המפוזרים בכל רחבי ארץ ישראל. החלוקה התבצעה בירושלים, בבני ברק, נתניה, טבריה, ביתר, יבניאל ועוד מקומות. ובזכותכם תורמים יקרים, כל משפחה זכתה לקבל שפע של עופות, דגים, ביצים, מצות, יין ועוד שפע של מוצרים, כדי שיוכלו לקיים את חג הפסח בהידור. כמה שמחה ואושר גרמתם להם תורמים יקרים. אם היינו יודעים כמה אושר זה לשמח ילדים קטנים, לשמח משפחות שבקושי פת של לחם יש להם, בתור אחת הפעילות של ארגון בעזרת השם, כמה פניות אני מקבלת, כמה בכי. אני יכולה לספר לכם שתוך כדי החלוקה פונים אליי אחת המשפחות שקיבלו סל מזון ושואלים אותי, טל, יש אפשרות לדאוג לעוד משפחה שהמצב שלהם בבית מאוד מאוד קשה? ואמרתי, אני אראה מה אפשר לעשות, מה יישאר לי, ואני תוך כדי מתקשרת, והאמא פורצת לי בבכי ואומרת לי, טל, אני אגלה לך סוד, שקלתי כבר לקחת את חיי לפני החג. ולשמוע מילים כאלה כואבות, שהאמא לא רוצה אפילו לחיות, כי מה שווים חייה שאין אפילו אוכל במקרר ואין לילדים שלה בקושי מה לאכול. ותוך כדי אמרתי לה, תגיעי, אני דואגת לך לשפע רב. כשאני פונה במקרים כאלה לרב ירון או לרבנית כחלון, הם ישר מבלי להסס אומרים, איטל, תקשי, תדאגי להם לכל מה שצריך. והיא הגיעה לכאן וקיבלה שפע שכל המקרר והארונות שלה פשוט מלא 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 מוצרים היא קיבלה, והיא כל כך שמחה. ובאושר היא אומרת לי, איזה כיף שיש אנשים שלא מכירים אותי
דאגו לי, פשוט זכיתם להרים את רוחה. ואני כל יום מקבלת סיפורים כאלה, ארגון בעזרת השם, לא דואג רק ליהודי ארץ ישראל, הוא גם דואג לקהילות, לאנשים שהתגיירו, שמתקרבים ליהדות, שמתקרבים לקדושה של ארץ ישראל, בני מנשה למשל, או יהדות ורוניש, שעברו גיור והגיעו לארץ ישראל במסירות נפש רבה. שלום רב, שמי ויטלי סטרמן. אני מייצג ארגון תחדות יהודי ורוניש. רצוני להודות על עזרה גדולה בתור משלוחי מנות לקראת חג פסח מארגון בעזרת השם. בזכות התרומה שהבאתם לקהילה שלנו, הצלחנו לעזור ליותר מחמש משפחות. משפחות של נזקקים שהיו מאוד מאוד שמחים לקבל את העזרה. זה הגיע בדיוק בזמן ובמקום. תודה רבה לכם. תזכו למצוות. ממש מכל הלב אני מודה לכם. ואדם שעובר מארץ לארץ, כמה קשה זה להתפרנס ושיכירו אותו, הכל זר לו כאן. וארגון בעזרת השם דואג להם גם לאוכל ודואג להם גם להתקדם ביהדות וגם להתקדם בדת. וזה כל כך כיף שיותר ויותר אנשים בזכות התרומות שלכם גם מתקרבים ליהדות בעצם. אז תורמים יקרים, גם עכשיו שחול המועד, עדיין אנחנו זקוקים לעזרה שלכם. עדיין יש משפחות שזקוקות לאוכל. גם למרות שעזרנו ליותר מ-1,000 משפחות, עדיין יש פניות. רק רציתי להגיד לכם, לתורמים העיקרים, שכמה שחשוב הצדקה, הצדקה של פסח זה עוד יותר חשוב מכל השנה. הכי חשוב זה הצדקה של פסח. כי אנשים כל כך לחוצים וכל כך טרודים, מיוחד בזמן הזה, ופתאום מגיע כזה שפע, זה נותן כזה כוח לאישה להמשיך לנקות ולהמשיך לסדר. מיוחד מיוחד, השפע הזה גם מציל אותנו ואת כל אלה שכמונו, שאין להם אפילו את האפשרות לקנות אפילו בגדים לילדים, וזה קודם כל, זה נותן את הנשימה שנוכל להמשיך ולקנות לכל המצרכים. תודה רבה מאוד מאוד. לתורמים היקרים, לרב ירון הצדיק והיקר, לרבנית כחלון היקרה, הרב כחלון היקר, הרב אלימי, וכל מי ששותף לחלוקה המדהימה הזאת, שהולכת לשמח את כל המשפחות לקראת החג, 65 משפחות הולכות ליהנות בזכותכם, מארוחת חג, וכמובן בזכות הקדוש ברוך הוא. ואחת המשפחות נמצאות איתי כאן, גם נרגשת ורוצים לברך אתכם. ברוכים תהיו להשם, זה עזרה מאוד ענקית, ברוכים תהיו. זה משפחה ברוכת ילדים, נכון. קשת יום, וזה כל כך משמח אותם לקבל את הדברים האלה. תודה רבה על השפע הגדול, השם מברך אתכם מפי עליון. השם מברך אתכם שיהיה לכם עשייתא דשמיא, ברוכניות ובגשמיות, תזכו להרגיש אור השם שופע לכם, כמו שעזרת לנו בגשמיות, ככה יהיה לכם ברוכניות בעזרת השם. תודה רבה לכל התורמים היקרים, לכל מי שעסק במלאכה, יישר כוח, השם תמיד ישמח אתכם, ישפיע עליכם שפע. תודה רבה על כל המוצרי בשר, חלב, עופות, ממש יין, הכל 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 בשפע. תודה רבה לכם, יישר כוח, ושהשם ישמח אתכם, שתמיד תוכלו לשמח, ושייתן לכם ישועות ובריאות ושמחה, שמלא כל משאלות לבכם לטובה, שיהיה לכם חג שמח, ושוב תודה רבה וישר כוח. ימלא השם כל משאלות לבכם לטובה, חג שמח. אנחנו בדרך לחלוקה בטבריה, חוזרים לכאן והולכים לעשות חלוקה גם ברכסים וגם בקירת מוצקין. שיהיה שפע לכולם החג הזה בזכות הארגון בעזרת השם. תודה רבה על הכל, ישר כוח. עדיין אנשים זקוקים לעזרה, ואנחנו עדיין מקבלים הודעות וטלפונים, וגם יש את חג השני לפנינו, לכן ניתן להמשיך לתרום לקמפיין החשוב הזה. הצדקה שאתם נותנים הולך נטו למשפחות האלה, לשמח אותם, להרחיב את ליבם, ותבוא עליכם הברכה בזכות זה.